כמה דברים יש בטבע שמתנהגים בצורה כזאת, שנותנים התנהגות כזאת מוזרה, שקשה לתת לה סקאלה מאפיינת. אז באמת, רוב הדברים בטבע מתנהגים כמו יפה, כמו עקומת גאוסיאן, רוב הדברים ברפואה, התפלגות, זמני מחלות, זמני הריון, לא שאני מקשר, וכן הלאה וכן הלאה. אבל, אם למשל, נעשה את ההתפלגות של העושר, דיינו, כמה אנשים יש להם בכיס או בבנק בין 1,000 ל-2,000 שקלים, כמה אנשים יש להם ב-2,300, כמה אנשים ב-300, וכן הלאה וכן הלאה, אז יש הרבה עניים, הולך ויורד, וזה יורד כמו חוק חזקה. הדבר הזה שם לב בפעם הראשונה איטלקי בשם פרטו, ששם לב שבאיטליה 20% מהאנשים מחזיקים 80% מההון. ה-20% של האנשים האלה זה הזנב וארוך, אבל השמן של פונקציית של חוק החזקה, שיש בו חלק מסיבי מהכמות של שהפונקציה מתארת. והדבר הזה נקרא חוק ה-20-80, כן, שהוא נכון, הוא בדק את זה וזה נכון בהרבה מדינות. יותר מזה, אם בודקים את זה יותר כמותית במדינות שונות, רואים שהתפלגות העושר במדינות שונות, בתנאי שהן קפיטליסטיות, הולכת כמו X חלקי, כמו 1 חלקי X בחזקת 1.4. כן? פחות או יותר. זאת אומרת, יש להם איזשהו חוק שמקשר מדינות שהן מכורה לא קשורות למהן. עוד דוגמה, כן? למשל, נתקל שמות משפחה. ניקח שמות משפחה. ונסדר אותם לפי קבוצות שכיחות. נעשה כזה דבר. את השמות הכי שכיחים, נכתוב ראשונים ברשימה. יופיעו שם כהן, לוי, וכן הלאה. מזרחי. ובסוף הרשימה יופיעו כל מיני שמות מצחיקים. זליקוביץ'. וליד כל שם, כן, עם דרגה שלו, נסדר אותם מהשכיח. עד הכי פחות שכיח, עד הנדיר ביותר. ואת הלעד כל שם נכתוב, כן, בציר ה-Y, כמה פעמים, כמה אנשים נושאים את השם הזה. עושים את זה במדינות שונות, ומגלים חוק חזקה. כן, בצורה מאוד מדויקת. עוד דוגמה, למשל, לוקחים סתם טקסט, כן, מיד אני אראה לכם דוגמה. ועושים אותו דבר, מסדרים את המילים לפי סדר שכיחויות, כל מילה. עושים גרף של כמה פעמים היא מופיעה בטקסט. אני עשיתי את זה לפני כמה ימים, סתם בשביל ההרצאה הזאת, עבור הפרק הראשון של 20,000 מיל מתחת למים, באנגלית, וגיליתי, הנה, זה המילה D, מופיעה בפרק הזה כ-1,300 פעמים, כאן המילה C מופיעה בערך 40 פעם, טוב, זה 20,000 מיל מתחת למים, כן, וכשמסתכלים איזה פונקציה תופר את הדבר הזה, 1 חלקי X. זה טוב לאנגלית, זה טוב לצרפתית, זה טוב לכל השפות שאנחנו מכירים, כמעט כמו, אולי חוץ מסווהילית, כל מיני דברים מוזרים, וזה כמובן טוב לכל הספרים, חוץ מספרי טלפונים. וזה חוק מאוד מעניין. עוד דוגמה, אנחנו לוקחים ערים, ואומרים, אוקיי, כמה ערים יש לי באיזה מדינה, נגיד ארצות הברית? כמה עיירות יש לי שגודלם בין 1,000 תושבים ל-2,000 תושבים, ב-2,000 ל-3,000 וכן הלאה וכן הלאה? אז יש לנו המון עיירות קטנות ומעט ערים גדולות כמו ניו יורק, אבל הגרף הוא, שוב, חוק חזקה. מאמרים מדעיים, כן, מאמרים מדעיים חשובים ומרכזיים, יש להם הרבה ציטטות שמצטטים אותם, מאמרים פחות חשובים, יש להם מעט ציטטות, אותו דבר, חוק חזקה, אלה מעט ציטטות, יש הרבה ציטטות הולך ודועך, כמו חוק חזקה. אותו דבר, מחשבים ורשת האינטרנט, כל מחשב יש לו איזשהו רנק, כמה מחשבים קשורים אליו, אל המחשב הזה, יש לנו מעט מחשבים שהם hubs, הרבה מחשבים קשורים אליהם, מעט מחשבים שהם קשורים רק למחשב אחד או שניים, ואותו דבר, מספר המחשבים מתפלג, כמו חוק חזקה. ונשאלת השאלה, דוגמאות שונות ומשונות מתחומים שונים של המדע, מה המשותף ביניהם? אז לפני שנסביר מה המשותף ביניהם, נצביע על תכונה חשובה, לכאורה מתמטית מופשטת, אבל שקשורה מאוד לקשר בין פרקטליות, שאני אראה להסביר מהן, לבין חוקי חזקה. ניקח למשל גרף שמתאר את מספר הערים שיש לי עם אוכלוסייה מסוימת. היינו אוכלוסייה כזאת, יש לי כך וכך ערים, אוכלוסייה כזאת כזאת, כך וכך ערים וכן הלאה וכן. וניקח מהגרף הזה שני מקטעים. ניקח את המקטע של העיירות הקטנטנות שיש בהן בין 1,000 ל-2,000 אנשים, זה חתיכת הגרף הקטנטנה הזאת. וניקח, כן, וניקח את
הערים היותר גדולות, שיש בהן בין 10,000 ל-20 אלף תושבים, חתיכת הגרף הזו. שימו לב שלקחתי בעצם את שני הגבולות והכפלתי אותם באיזה קבוע. 1,000 ו-2,000 הופכים ל-10,000 ו-20 אלף. ניקח את שני מקטעי הגרף הזה ונסרטט אותם מחדש בדיוק, אבל על דפים בגודל זהה. נקבל את אותו הגרף. יכולה זו תכונה מתמטית מוזרה ומעניינת ותו לא. אבל יש לה חשיבות. תחשבו למשל שה... או לפני החשיבות בדבר הזה. קודם כל רק המשמעות של הדבר הזה כשלעצמו. המשמעות היא שלמשל אם על כל עיר אחת שיש לי בה 2,000 תושבים יש 5 ערים שיש לי בהן 1,000 תושבים, אותו דבר גם יהיה שבכל עיר, על כל עיר שיש לי בה 20,000 תושבים יהיו 5 ערים שיש לי 10,000 תושבים. דהיינו, בסדרי גודל שונים אני מקבל יחסים זהים בין גדול לקטן. מה המשמעות של הדבר הזה? תחשבו למשל שהגרף הזה לא היה מתאר ערים, הוא היה מתאר גדלים של כתמים על איזשהו קיר או באיזשהו תצלום אוויר של משהו. גדלים של כתמים, דהיינו, יש לי המון כתמים קטנים, יש לי מעט כתמים גדולים, זה גודל הכתמים, זה מספר הכתמים וזה גודלם. תחשבו שעכשיו אני עושה זום, לוקח את המצלמה שלי ועושה קלוז-אפ, לוקח איזה ריבוע בתוך הציור, מתמקד עליו, ועכשיו הוא התמונה שלי. מה המשמעות של דבר כזה, של הגדלה כזאת? המשמעות הוא שמה שקודם תפס פיקסל אחד, נקודה אחת, יתפוס עכשיו, נאמר, 2. אז לפי זה מה שתפס 10 פיקסלים יתפוס 20, מה שתפס 100 יתפוס 200 וכן הלאה. הדבר הזה משול ללקחת מקטע של הגרף ולהעתיק אותו על ידי הכפלה של הגבולות בקבוע. כן? לקחת את המקטע נגיד בין 10, בין 1 ל-10, ועכשיו להעתיק אותו לבין 10 ל-100, או בין 100 ל-1,000. כמה שאני מגדיל, כל פיקסל הופך להיות 10 פיקסלים, הופך להיות 100 פיקסלים. אבל הגרף לא אמור להשתנות בהעתקה מהסוג הזה. ההשלכה של זה היא, שאם יש לי תבנית, איזשהו ציור, אוסף של כתמים, שמתואר על ידי התפלגות כזאת, זה אומר שכשאני עושה קלוז-אפ, אני עושה זום, אני רואה משהו שהוא סטטיסטי אותו דבר. ההתפלגות של הכתמים לא משתנה כאשר אני עושה זום אין וכאשר אני עושה זום אאוט. לתכונה הזו קוראים self-similarity, דמיון עצמי, והיא מתארת כל מיני דברים שיש בטבע שהם נראים אותו דבר, לא חשוב אם מסתכלים עליהם מקרוב או מרחוק, ברזולוציה גבוהה או ברזולוציה נמוכה. אין לי איזושהי דוגמה לזה. ניקח למשל צילום של פסים של זברה, שיש להם אורחים מאוד אופייניים. אם אני שואל אתכם, תגידו, מי משני הצילומים האלה הוא הגדלה של חלק מסוים בשני? זו תשובה ברורה. פשוט, זה הגדלה של זה, רואים מיד, כן? כאן כל פס הוא 10 פיקסלים נאמר, אז כאן כל פס הוא 20 פיקסלים, ישר רואים את זה. אבל אם אני שואל אתכם את אותה שאלה, במקרה הבא. מי מבין שתי התמונות האלה היא הגדלה של ראותה, של חלק מסוים בראותה? קשה לתפוס את זה מיד. הסיבה שקשה לתפוס את זה מיד היא משום שיש כאן פתמים בכל מיני גדלים. יותר מזה, הפתמים כאן, הגדלים שלהם מתפלגים כמו חוק חלק.